בוקר טוב, חזרתי לפני כמה שעות ממוסקבה ומברלין. נסעתי לשם במטרה לסייע בהידברות בין כל הצדדים, כמובן עם ברכת הדרך ובעידוד של כל השחקנים. כפי שכולנו יודעים, המצב בשטח לא טוב. הסבל האנושי גדול ועלול להיות גדול הרבה יותר אם הדברים יימשכו במסלול הנוכחי. יש גם ישראלים שצריכים לחזור הביתה וקהילות יהודיות במצוקה שזקוקות לעזרה. מטבע הדברים אני לא יכול להרחיב יותר, אנחנו נמשיך לסייע ככל שנתבקש. גם אם הסיכוי לא גדול, ברגע שיש אפילו פתח קטן ויש לנו את הגישה לכל הצדדים ואת היכולת, אני רואה זאת כחובתנו המוסרית לעשות כל ניסיון. כל עוד הנר דולק, חייבים להתאמץ, חייבים, ואולי עוד אפשר לפעול. אנחנו נערכים לגל עלייה משמעותי בעקבות המצב. כעת המערכת מכינה תרחישים לקליטת מספרים שונים של עולים, והיא תציג זאת השבוע בפני הקבינט. זה אתגר למדינת ישראל, אבל צריך לומר, זה אתגר שעמדנו בו בעבר פעם אחר פעם. רגעים כאלה שבהם העולם עומד בפני טלטלה, ויהודים כבר לא בטוחים במקום שבו הם נמצאים, הם מזכירים לכולנו כמה חשוב שיש בית ליהודים באשר הם, כמה חשוב שיש לנו את מדינת ישראל. בנוגע לשיחות על חזרה להסכם הגרעין בווינה, במהלך סוף השבוע קרה דבר משמעותי וחיובי. ראש סבא, רפאל גרוסי, ביקר בטהרן והחליט לא לענות לתביעה האיראנית לסגור את כלל התיקים הפתוחים תחת לחץ פוליטי. זאת החלטה מקצועית חשובה של הסוכנות ושל גרוסי שלא נענו ללחץ האיראני. עמדתנו לגבי ההסכם ידועה. חסרונות ההסכם עולים לאין ערוך על יתרונותיו. בכל מקרה, ההסכם לא מחייב את מדינת ישראל בשום מובן.